והנה הבית שלנו מוכן. היי, אני פונה אליכם. השנה נצטרך את עזרתכם להכנת תפאורת יום הזיכרון, תפאורה שתהפוך למיצג לאחר מכן. כולם יכולים להשתתף, ילדים, מבוגרים, ממש משהו משפחתי. לא צריך להכין חומרים מראש, אפשר להשתמש עם מה שיש בבית, משהו קשיח. למשל, יש לי כאן קופסת קורנפלקס, סתם קופסאות נעליים זה מעולה וכדומה. אנחנו צריכים להכין בתים קטנים שלא יהיו יותר מ-15 סנטימטר, משהו כזה במקסימום. אני כאן גזרתי רצועת קרטון, פשוט חיברתי 2 שאריות. אני מחלקת את הרצועה הזו ל4 חלקים, ככה, והדביקה, גם לשדך זה בסדר, זה לא חייב להיות מדויק. קיבלנו ריבוע, אפשר לפתוח דלת או לחתוך חלון. אני אראה כאן דוגמה לפתיחת דלת. עכשיו אני מדביקה תחתית, לי פה שארית קרטון. ולגזור את העודפים סביב הבית. חתכתי את העודפים, נשאר לנו הגג. אנחנו רוצים גג משופע. חתיכת קרטון, עדיף קשיחה כדי שהגג יעמוד יפה. למרוח דבק בצדדים ועל הגג. נדביק את הגג. זה מוכן. החול יזכור את הגלים